אתה מטופר. דברו דבר ולא יעקוב, אין עוד מורה, הנה אני בא. מי אתה? עלייה לאלון מורה, איזה קול! אתה עולה איתנו לאלון מורה? לא, עליתי כבר מלא פעמים. אני מהעתיד, שנת 2048 ליתר דיוק. מה אתה עושה פה? לכבוד 100 שנה למדינה, החלטנו לטייל בכל מיני זמנים משמעותיים. אתה מהעתיד? אתה יכול לגעות לי מה קרה? לא, אסור. נו, לפחות תגיד לי אם הצלחנו להקים את אלון מורה. בטח, את אלון מורה ועוד הרבה אלון מורה, אל תדאג. נו, וזה עזר, זה הביא את הגאולה. תראה, הצלחתם להתנחל, אבל לא ביג טיים. עצה שלי, קודם כל תבטלו את הוועדות קבלה. דבר שני, אתם צריכים להתנחל בלבבות, גבר. בלב השומרון. לא, בלב העם. אתם צריכים עוד מקומות חדשים להשפיע, עוד אפיקים. למשל התקשורת, בעיקר התקשורת. תקימו ערוץ, תביאו תוכן, תעשו חדשות, תעשו פאנל. פאנל? להביא אנשים שמדברים על כל מיני נושאים ולצלם אותם. זה מה שיעזור. אין לך מושג כמה. הראל, הראל, תראה לו. תתחילו לדבר. הראל, יאללה. נו. דניאל אבס, את ממנהיגות גוש אמונים, את עדיין ממנהיגות ההתיישבות, כמובן מקדומים, ראש מועצת קדומים, ואני שואל אותך... תנועת נחלה היום. תנועת נחלה, ו... אנחנו מכירים הרבה מאוד שנים. למען ארץ ישראל, עשרות שנים. חבל על הזמן, באמת, מראשיתה, ואני טועה, תראי, שתי תנועות קמו אחרי מלחמת יום כיפור, שתי תנועות משמעותיות בציבוריות הישראלית, גוש אמונים ושלום עכשיו. שלום עכשיו נשארה תנועה שיש לה מזכ"ל בשכר, וזהו, זו התנועה. מדי פעם עושים, אין שלום עכשיו, שלום עכשיו מתה. גוש אמונים בעצם ניצחה, אבל מה ניצח? ניצחו קדומים, אלון מורה ובטל, או ניצחה בסוף הדבר, מה שניצח זה מעלה אדומים, אריאל וכולי. כלומר, זו שאלה לגבי תנועת ההתיישבות. כולם ביחד. יש כאלה וכאלה וכאלה. אני עוד זוכרת את הימים שהיה דיונים איך לעשות יישוב מעורף של חילונים ודתיים, וזה מזה תצמח הגאולה. היום מי שרוצה יישוב של חילונים ודתי, יש לו בכפר אדומים או בתקוע. מי שרוצה עיר גדולה, יש לו עיר אריאל, ויש לו קריית ספר, ויש יותר דתיים. היום זה כבר לא נושא. זה, אני לא אוהבת להשתמש במילה ניצחון, בגלל שזה להתנצח. זאת הצלחה של עם ישראל. בכל המובנים. האמנת? אם אני חוזר איתך... אתה שואל אותי אם האמנתי? לא, ברור שהם, אבל... על גג זה יצאתי לדרך. לא, אבל דניאלה, השאלה היא עוד מעבר. ברור, כל אחד יש אמונה, אנחנו מאמינים שיבוא המשיח. אולי עוד רגע. זה היה ציור. אבל השאלה אם ראית את זה, אם היית אומרת, ב-2018 אני אראה את החצי מיליון מתיישבים מעבר לקו הירוק. זה, לא, יותר, אני ראיתי יותר, ויש גם יותר. כן. זה היה לי ציור ברור, שכמו שכשסבא וסבתא באו לדיונות בתל אביב, בבת ים וכולי, ועלו, והתקדמו, והגיעו גם לבני ברק שהייתה גם התנחלות. ככה אנחנו מתקדמים. זה כל כך ברור לי שזה מהלך ציוני, שאני לא מבינה מה לא ברור לאחרים, מרוב שזה ברור לי. ככה ראיתי וככה, לא, זה לא גאונות ולא נבואה, זה לקרוא את המהלך הציוני שהוא מתקדם אל ההר ונחז, ובהקשר ליהודה עציון, אחד המרואיינים, אל ההר ואל ההר, זה הכל כל כך ברור. דיונות, סלעים, עמקים, ביצות, עלייה אל ההר, D9ים, הר הבית. D9ים זה מוטי יוגר. זה ציור ברור כל כך. אני רוצה לשאול אותך שאלה מכיוון אחר. אני ואת מייצגות שני צדדים של הימין. את ימין מתיישבי ציונות דתית, אני ימנית מזרחית מסורתית, ברמה הסטריאוטיפית. איכשהו יש לי תחושה שהפלג שלכם נורא מתנצל. זאת אומרת, בעוד אנשים כמוני קמים ושמים את האמת מול הפרצוף, מותר לומר עליכם הכל בעידן הזה של הפוליטיקלי קורקט, מותר לעשות לכם הכל. אני המון פעמים מוצאת את עצמי, מסבירה אתכם, ואתם נורא מתנצלים. גם בתקשורת, גם בעיתונות. דניאלה, למה את אומרת? זה לי. תזרוק עלינו בקבוק קוקה קולה. אני יודעת, אבל עצם העובדה שבנט היה צריך לקום ולומר לא מתנצלים יותר, זה רק מראה שבאמת הטון הוא אפולוגטי. כן, אז אני צריכה באופן זמני להתנצל בשם המתנצלים, אבל אני אף פעם לא מתנצלת, ולא בגלל גאווה, אלא בגלל שאני... לא, את ספציפית. אבל באמת, זה מביך אותי גם סביב רצח רבין, נושא כל כך טעון. לא הבנתי ממה כל כך מבועלים. מה הקטע? מה, אנחנו חינכנו מישהו לרצוח מישהו? זה, אני... את גדלת בבית דתי, דניאל? כאילו, את באה מבית דתי? מהבית מסורתי. לא, אני שואל, כי זה אולי זה השאלה, אולי זה מה שמתכוון. אולי לא באה... לא, משהו ב-DNA שלכם לא זוקף קומה. אני חושבת שהיום כן.
אני חושב שחלק מזה שערוץ 20 הוא בכזה גאון, ברוך השם, כולל... בעדינות, אנחנו כאילו לא עובד. אתה יודע מה? אני המרויינת. אני מביעה את דעתי. אני אומרת עכשיו מה אני חושבת. אני לא מתנצלת. זה שערוץ 20 היום, עם החדשות, עם הכל, כאשר מכל הצדדים חרבות, חרבות, כידונים, כידונים, זה חלק מהגאון שלך ושלי. ככה אני רואה את הדברים. דניאלה, אני מסדר את כל ראשי הממשלה על סקאלה של ימין ושמאל. כל אחד יסדר אותנו איפה שהוא רוצה, את נתניהו, את רבין, לא משנה. ואני שם סקאלה לידה של תנופת הבנייה ביהודה ושומרון לאורך השנים. יש התאמה, מי בנה יותר? זה שאלה מכשילה, מה שנקרא. אבל זה קורה שיש תהליך אינקובציה, ואז זה פורץ בדיוק אצל מישהו שלא התכוון כל כך. אצל מי היה יותר קל לבנות? שמאל או ימין? היה אצל כולם, היה סיוט. היה קשה. כולל אצל... אתה אומר באמת שאין הבדל בין שמאל לימין. לא, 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 אני רוצה לומר, היה כל כך קשה. אלא, למשל, אצל רבין, הוא הרי סגר את הדלתות של היחידות שהיו מוכנות. גם ברק. אבל, כן, אבל אני זוכרת אצל רבין, הוא נעל את הדלתות, אז אנחנו נכנסנו מהחלונות ופרצנו והכנסנו משפחות. אז יצא שדווקא אצל רבין פתאום היה אכלוס, אכלוס, אכלוס. עכשיו, אצל שרון, אני כאילו מתנצלת שאני צריכה להגיד דיווי תשבחות על למה? שרון. למה? הוא עשה גם הרבה כן, דברים אוקיי, לטובת אוקיי, ההתיישבות. אז גם אני יודעת, אבל אני הולכת להגיד את זה. אבל עדיין... קשה להגיד על דברים טובים כן, בגלל ההתנקות. כן, המכה שהוא נתן ברור, בסוף כן, גרמה לכך שהיום יש דש. אבל על זה נדבר פעם אחרת, אלא אם כן תרצה עכשיו. אבל אני רוצה לענות על מה שאתה שאלת. הפריסה הזאת, איזה מזל שהבאתי את המפה, תמיד אני לוקחת את זה. החינות עם ירוע. נקרא החינות עם ירוע. תכף אני עושה דקורציה. הפריסה הזאת, איפה המצלמה שלנו? אני רואה את יישובי גוש קטיף שם עדיין. כן. את בנות יפרתך בתוך המצלמה. כן, כולל המפה. כן, כולל המפה. מה שרציתי להגיד, אנחנו מדברים בני אדם. את יכולה לראות את המפה, זה בסדר. ראו את התמונה. לא, אני רוצה, אם כבר מצלמים, אני הבאתי גם את זה, שזה רואים את שני הכתמים האלה לפני שהייתה התיישבות. שטח ענק שקוראים לו את זה אגדה, גדה, זה לא גדה, זה לב ליבה ורוח רוח רוח. ועולם לא היה נער כזה קטן עם גדה כזאת גדולה. אנחנו דיברנו על איזה ראש ממשלה הכי בנה. לולא הפריסה ההתיישבותית האדירה של אריאל שרון, המצב היה מאוד חמור. זה שהיה לו את הגודל הזה, לחצות את התעלה, לעשות את המאחזים, המצפים בגליל. אני יודע, יש פה זמן מוקצב כמה אפשר להחמיא לאריק שרון בערוץ 20. לא, מותר, אני רוצה להשמע, אני רוצה להשמע. שימה, תודה שאתה קורא לי לסדר, זה היה ברגע המתאים. דניאלה, תגידי לי, אם אפשר לראות טעות היסטורית שגוש אמונים עשה, יש כזאת גדולה של התנועה בכלל או שלך בפרט, שיכלנו יותר להתחבר ללבובות, לעם ישראל, להביא יותר אנשים, להתחבר יותר לאנשים כמו גלית או... ועדות הקבלה שלכם, אני זוכר מירושלים בשנת ה-80, ועדות קבלה אם היית יכולה ללכת אחורה, שאירן שאלו אותך מקודם אמרת שראית את התמונה הזאת ככה. שאלה. אבל האם היית יכולה לתקן משהו, מה היית מתקנת? רק דבר אחד, וזה השגיאה הקטסטרופלית של ההנהגה, שזה כבר לא היה גוש אמונים, זה היה של מועצת יש"ע. ששיתפו פעולה עם הממשלה לגירוש מגוש קטיף. כל השאר, כולל ועדות הקבלה. אני נגד קבלות ועדות קבלה. היה לנו קלסר ביישוב. היישוב שלך עם ועדת קבלה. באמת, באמת. מה, כמה מנמון חילונית בקבומים? מה זה קשור? שאלה עם ועדת קבלה או לא? מה זה קשור? יש מכל המינים וכל הסוגים. עכשיו אני רוצה שתדע, היה קלסר של ועדת קבלה. אני שמתי אותו ביחד עם בעלי בשפטון. אני נגד זה. יחד עם זה, שמעון, יש גם היגיון מסוים. ללכת באופן סוחף ולהגיד שלולא היו ועדות קבלה, הכל היה פורץ. אני חושבת שעל אף ההתלבטויות של ממשלות ישראל, אם כן או לא להיכנע ללחץ האמריקאי וללחץ האירופאי, וגם גמגומים עצמיים, הכל היה פורץ יותר. אבל חוץ מהנושא של גוש קטיף, אני ממש... שם את אומרת שמועצת יש"ע שיתפה פעולה עם הממשלה. חד משמעי. חד משמעי, וזה אסון עם השלכות על העולם כולו, לא רק על המזרח התיכון. דניאלה וייס. חג שמח. חג שמח, חג עצמאות שמח. ואם אפשר להוסיף שיהיה לה בהצלחה במה שיהיה לה בהצלחה. כן, ממשיכים. עכשיו יכלוס בתים חדשים בחברון, ו... בהחלט, יש עוד הרבה עבודה. רון כחלילי פה מאושר. כל הכבוד, רון שמאושר, הוא דיבר כל כך הרבה. בסוף הוא יבוא גם לחברון, וזהו.